אני רציתי שאחד כמוכם שיברך את כל הפעולה הזאת של לימוד הרמב״ם ויעודד את מי שלומד את הרמב״ם ואת השם. שבוך יעזור לכם, תוכלו הלאה להמשיך לבנות את הקהילה לעבוד של משאבס, בלימוד התלם, בקהילה ובתלמוד תורה, בחדר שאתם אומרים, לימדו רמב״ם, לימדו חומש וגמורה, והגדלו תלמיד חכמים בעזרת השם, יהיה תפארת לכלל ישראל. סיבה זה עוצר תלמיד חכם, את כולם, ככל בנייך לימודי השם. אמן, בעזרת השם. ונזכה בעזרת השם לגאולה שלמה, כולם כעם אחד, מיוחד, בעזרת השם, לא רק